דיברנו אז על הפרוץ המאורעות שם, על הקרב הבריטי של עם המטוסים, ובכלל כל הגזרה הזאת של טול כרם המזרחית על אפטה. בלוקים. אז עכשיו אנחנו... סליחה? זה בנוי בבלוקים, אתה עושה את זה, לא בטוח. בלוקים. כן, בסדר, זה בלוקים. בלוקים, רואים. נכון, זה בלוקים. רואים בחרון, בחלון. זה דומה להם דאבל. זאת עמדה בריטית מהמאורעות, פשוט. האמת שזה בהחלט יכול להיות מהברית מאורעות, אבל בואו כרגע נחזור לזה שהמבנה הזה הוא כמובן טיפה יותר מאוחר, שאומרים בסגנון הבנייה שלו, ומה שאני רוצה לגעת זה בתחנת הרכבת עצמה. אז בשביל זה, נשלוף לכם את התמונות המקוריות של כמה וכמה דברים. אני רוצה דבר ראשון להראות לכם את הצילום. מאיפה? אני מתנצל לאיכות הצילומים לצערי זה אילוץ באשמתי. מאיפה הרכבות פה עברו? זה אני מראה לך עוד רגע, חכה. האיכות של הצילומים היא גרועה באשמתי בלבד, בסדר? סליחה, זה בעזרת השם כשיהיה לי כסף ומדפסת רצינית הביתה אז אני אקנה. אני רוצה לראות לכם את התמונה הזאת. בתמונה הזאת, ואני עוד רגע אעביר אותה ביניכם ואז תוכלו יותר בבירור, התמונה הזאת מצולמת משם, מהצד ההוא, מאזור המחסום. אתם רואים את טול כרם יושבת על ההר, כמה עצי דקל, ומתחת לזה רואים דקלים, צריכה לא דקלים, אוהלים וסוסים. למעשה, וכאן רואים את החיילים הבריטים. אז זו תמונה שצולמה מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, כשהמחנה הבריטי עדיין ישב בנקודה שרן הזכיר קודם. נכון. חכה, עכשיו אנחנו נגיע לנושא הרכבת, אז זו תמונה שתעבירו ביניכם. יפה, ועכשיו אנחנו מגיעים למעשה לתחנת הרכבת עצמה. אז אם תסתכלו בתמונה הזאת, אתם יכולים לראות כמה אלמנטים חשובים. אתם רואים את טול כרם מאחור, שוב זה צולם מהצד ההוא, אבל למעשה כבר בתוך שטח אזור התעשייה, כפי שאתם מבינים מהזווית. הנה מכל המים שאנחנו ראינו לפני שנייה, הנה מבנה תחנת הרכבת שאנחנו עכשיו עומדים לידו. אתם רואים אותו? ומעבר אליו עוד מבנה קטן, המבנה הזה. למען האמת, סליחה, המבנה הזה מוסתר, אבל רואים אותו בתמונות אחרות שעוד רגע אני אגיע אליהם, אבל רואים איזשהו מבנה שאמור להיות טיפה הלאה, ואני אראה לכם עוד רגע, אני אעביר את זה פשוט. ולמעשה עוד מבנים שבוודאות לא קיימים היום שם מעבר לגדר הזאת. עכשיו, איך המסילה? עכשיו, זהו, זה השלב הבא שאני רוצה להסביר. המסילה עוברת כאן, אתם רואים את הקו של הסוללה בצד הזה, אני בכוונה עברתי לצד הזה כדי שאנשים איתם יכולו לראות, רואים קרונות, זה דבר אחד שרואים. דבר שני שרואים זה מסילה נוספת שנמצאת כאן קרוב, עם עוד סוללה שלה שנמצאת כאן עם קרונות שנמצאים אליה, זאת אומרת יש לנו שתי מסילות, אחת קרובה ואחת רחוקה, כאשר כאן יש אפילו קטר שאנחנו ניגע בזה עוד רגע, ואוהלים, שוב אוהלים של הצבא, רואים את זה? יפה, אז קחו תעבירו את הדבר הזה ביניכם, יש כאן מספר עותקים, ושוב תודה רבה לירון שהדפיס את העותקים האלה, ועוד תמונה אחת של התמונה יותר טובה של המחנה הבריטי. אתם רואים את האוהלים של המחנה הבריטי, את הסוסים, את הלוחמים, ומאחוריהם העיר. זכות, תעבירו את זה בינתיים ביניכם. מהכל מהאינטרנט, מגוגל. עכשיו, ואני רוצה לראות לכם עוד תמונה נוספת שאין לי מושג, אין לי מושג לגבי הזמן שלה, אבל כאן מה שמעניין זה שרואים את המגדל בלי מיכל עליו, אני לא יודע למה, וכאן רואים כבר את המבנה הזה מבצבץ מאחורה, ורואים כאן את המבנה הזה גם כן. קחו את האוויר ביניכם, אבל לא רואים את כולו, בלי הקומה השנייה, רואים כאילו חלקים. אז אני, כמובן שקשה מאוד למקם את כלל המבנים בשטח, כפי שאתם מבינים, חלק לא קיים בתמונות האלה, כי זה תמונות מאוד מוקדמות, וחלק כמובן שנהרסו ברבות הימים. עכשיו בואו רגע נדבר על תחנת הרכבת כאן. בתחילת המאה ה-20 יש לנו שני קווי רכבת גדולים בארץ. קו הרכבת יפו ירושלים מ-1892 וקו הרכבת של רכבת עמק מ-1905. אל תתבלבלו על האנדרטה שלו, כתוב 1903 וזה לא נכון. מי שיעבור בחיפה. עכשיו, היוזמה לבנות קו רכבת שיחבר ביניהם היא יוזמה מתבקשת. למעשה, עלו שתי יוזמות. יוזמה אחת אמרה בואו ניקח מבית שאן קו לאורך הערבה, ולאורך הבקעה, סליחה, ונתחבר עם קו רכבת מירושלים ליריחו. זו יוזמה שעלתה בהמשך גם בידי הבריטים, אבל היא נגנזה מכל מיני סיבות שאני לא רוצה לגעת בהם כרגע, נגענו בהם בכמה טיולים אחרים. ולמעשה, יוזמה נוספת שהייתה נראית להם יותר ריאלית באותו זמן,
סללה פשוט מעבר דרך היישובים, אמרו בואו ניקח מהפולה, נכלול את ג'נין, במקום שנסיעה סתם תהיה כאילו בבקעה, נגיע לתחנת ג'נין, מג'נין תחנת שכם, תחנת שכם לתחנת אלבירה, כמובן שאלבירה הייתה יותר גדולה מרמאללה באותה תקופה, ומשם מתחבר לתחנת ירושלים, ומשם תיאורטית זה גם יכול להמשיך הלאה כאילו דרומה, כן? היום אנחנו מוכנים לחשוב על בית לחם חברון, באר שבע, אבל אז הם כמובן לא אמרו את זה מפורשות, אבל תוכנית א' לכל פחות להתחבר לירושלים. עכשיו, תקלה אחת שהייתה עם הדבר הזה, זה שאתה צריך לחצות את השומרון בהרבה מאוד מבטרים והרבה, ואפילו מנהרה באזורים מסוימים. ותקלה נוספת שיש, שבה אני עדיין לא צריך למצוא תשובה, שהגעתי לה בזכות מחקר של זוהר, שקו הרכבת יפו ירושלים היה ברוחב של מטר אחד, 1,000 מילימטרים, וקו הרכבת של רכבת העמק, כמו יתר רכבת החיג'אזית, היה 1,050 מילימטר, הפרש של 5 סנטימטר, וזה הפרש שאתה לא יכול לשים עליו רכבת, רכבת לזה לא תתאים לזה, זה לא עובד. עכשיו, הרוחב שעליו רן התחיל לדבר קודם, זה נקודה שהחשיבות שלה הוא לא רק בכמות הדברים שאתה שם על גבי הרכבת, זאת אומרת, קטר וקרון יותר רחבים, אתה כמובן משיב יותר נוסעים, אתה שם יותר מטען, אלא זה גם ביטוי ליציבות של הרכבת, הן בנסיעה מהירה, היכולת שלה להתאים לכל תנאי הדרך, עליות ירידות ותנועות קלות לאורך הפסי ברזל, ובעיקר כשאנחנו מדברים על סיבובים, ככל שהמרווח יותר גדול, למעשה כיום מרווח גלגלים של רכבים, היום מוגבל למעשה לרוחב ספציפי, אבל קחו את מסעיות וקחו מכונות מרוץ, הן מרוץ יותר רחבות, אנחנו מדברים על יכולת יציבות הרבה יותר גדולה, בעיקר בסיבובים. עכשיו, זה גורם לזה שהמפתחים של הרכבת, למעשה שבשימוש מהתקופה הזאת ועד ימינו, מגיעים מ-60 סנטימטרים, שזה הקו למחצבות הלובן, מאזור שוהם של ימינו, שזה גם כן הרן נזכר קודם, אנחנו הזכרנו במספר טיולים בגזרה, שבהם אנחנו ראינו את הגשרים שנותרו, את הגשר שנותר עד היום, ומסילות של 762 מילימטר, שגם את זה רן נזכר קודם, ואת הנושא של שאלת הרוחב, שזה הרגע בזה עד מעט, של מסילת העולים מכאן צפונה, האם היא 60 סנטימטרים, או גם כן 105 סנטימטרים, אני אעביר את המיקרופון בהמשך לזוהר כשאני אגיע לנקודה הזאת. אבל, כאן במזרח התיכון הרכבת החיג'אזית היא 105 סנטימטרים, שזה אגב נחשב רוחב צר. בעוד שהרוחב הסטנדרטי היום, 1,435 מילימטרים, והרוחב המקסימלי שאנחנו מדברים היום זה כמעט 4 מטר, 3,660, משהו כזה, בהודו. שם מעבירים, תחשבו שזה רכבות פי 2 ברוחב מאשר הרכבות שאנחנו מכירים היום. למה כל הנושא של הרוחב הזה חשוב? מכיוון שהראיתי קודם שיש שני פסים אחד עד השני. ב-1912 מתקבלת ההחלטה להתחיל לבנות את הרכבת שאותה הזכרנו קודם. והיא נבנית בהתחלה בקצב מאוד מאוד מהיר, ותחנת ג'נין נחנכת כבר ב-1913, עליה דיברנו בסיור שבוע שעבר בגנים קדים, כשהשקפנו לתוך מרכז ג'נין, ולאחר מכן קצב העבודה הולך ויורד. למעשה התחנה הבאה שנבנית בשלב הזה, בשלב המוקדם, זה רק תחנת מסעודיה. ובין ג'נין למסעודיה, מסעודיה נקראת בטעות סבסטיה, תחנת סבסטיה אמיתית ממש ליד שבי שומרון, אנחנו גם כן הגענו בזה בטיולים שם, תחנת סבסטיה אמיתית, תחנת בריטית מאוחרת, בעוד שתחנת מסעודיה היא בריטית מוקדמת. ולכן השוני העצום במבנים של שני הדברים. אבל מה שנקרא תחנת סבסטיה, שבה הייתה התיישבות המקורית ב-70 וגוש אמונים, למעשה הייתה התחנה הבאה. ומה שמופיע באמצע זה רכס חומש, רכס רמים, ובשביל לחצות אותו הם חוצמים את המנהרה. אבל מכיוון שהמימון הבנקאי, האשראי היה כמובן כפוף גם משיקולים פוליטיים, אז הצרפתים מנסים את ההזדמנות של כבר לפני כן, 20 שנה לפני כן הם ניסו לטרפד, ודי בהצלחה אגב, את קו רכבת העמק, מכיוון שזה התחרה בתעבורה של הרכבות מאזור ביירות מזרחה לדמשק, כי סללו קו רכבת מדרום אליו, אז גם כאן למעשה, אם יסללו קו רכבת, אז חבר, ולא אמרתי שהצרפתים שלטו לא רק בקו רכבת הזה, אלא גם בקו רכבת מיפו לירושלים, אז למעשה אם יהיה קו רכבת שיגיע לירושלים ויוכל להביא סחורות מנמל חיפה, וגם כמובן אנשים, זה ממילא ידפוק להם את קו הרכבת שלהם מיפו.
ולכן הם בעזרת השפעה פוליטית הם מורידים את תקציבי האשראי לממשל הטורקי, והממשל הטורקי למעשה בונה בסלו מושן את הפסים בשלב הזה, ומי שאחראי לבנייה זה הנריך מייסנר. אנחנו הזכרנו אותו בכמה טיולים בגזרה הזאת בנושא הרכבת. הנריך מייסנר, מהנדס הרכבות של הרכבת החיג'אזית, אחראי למגוון הקווים העצום שיש במזרח התיכון של אותו עשור. אבל עם פרוץ מלחמת העולם הראשונה מבינים שהרכבת שבאותו שלב הגיעה רק על סילת הזהר, זאת אומרת רגע לפני המנהרה, מצפון למנהרה של מנהרת רמין, מבינים את הפוטנציאל שלה להעביר כוחות לכיוון סיני. נכון, סליחה, סילת הזהר נמצאת, זה הכפר שצמוד לסנור, ליד פנדקומיה, בין חומש לסנור באמצע יש את פנדקומיה, הכפר שממערב אליו צמוד אליו לסילת הזהר. הרכבת בסופו של דבר מגיעה רק לשם ב-1914, והם מבינים את הפוטנציאל שאם יאריכו את הרכבת דרך שם, עמוק לתוך סיני, יהיה אפשר לשניע כוחות שכפי שאירן אמר קודם, זה למעשה מלחמת העולם הראשונה, זה צורת העברת ההספקה, חיילים, משק, תחמושת, הכל. אז למעשה הם מעבירים את כל צוותי ההנדסה בגזרה הזאת להנדסה הצבאית בראשותו של... ברח לי השם שלו, הזכרנו אותו בטיולים הקודמים כולל ביום חמישי, לא היהודי, קטינקה? קטינקה, תודה רבה. בראשותו של... זיכרונות שלו, מי שמעוניין... בעפולה, בנתקנה בעפולה. ספר זיכרונות שלו כולל סיפור איך הוא פעם אחת נכנס לרכבת, למנהרה של הרכבת. לא, הרבה יותר מזה, בין היתר שפעם אחת בפורים הוא עבד כמוד עם המופתי ובנה לו את המלון. נכון, אנחנו הזכרנו את זה. אז המופתי שאל אותו, מה זה חג פורים של החיים? אז הוא אמר לו, בוא אני אראה לך. המופתי אמר לו, לא נעים שירו אותי ככה, אמר אין בהם דאג לך, הלבישו אותו בגדים של בחורה וככה הלכו למסיבת פורים, אמרו לך אז מה זה חג פורים. טוב, זה 1922 הסיפור הזה. אבל קטינקה גם במלון, שהיה שם את הדיונים, בוועדת פיל, הוא שם את המיקרופון כשנעדת הדיונים. לא ידעתי. כן. יפה, אז הוא עבר צד כל הזמן. אז קטינקה מתחבר לנו ל... רגע, הוא שם את המיקרופון לצד... שלנו, לא. בסדר. זה נקרא, זה מקור הביטוי דבר על הלמפה. לפעמים זה בלמפה. לא, הוא הולך לתמילה. יפה. שלום. לא יודעתי. טוב, בואו כרגע נחזור לעניינים. היית צריך לבוא למוחר לבוא את ירושלים. בעוונותיי. ובכן, קטינקה למעשה הוא המהנדס של הגזרה הזאת, המהנדס הצבאי, ולמעשה הוא לוקח לידיו את כל התוכניות ומיישם אותה. מה שהוא עושה זה הוא בעזרת צי עצום של פועלים, תוך 3-4 חודשים בלבד, חופר את כל מנהרת רמין ומגיע לתחנת מסעודיה, ולמעשה מתחיל כבר לעשות את המבצר הענק של יד שכם וכמעט מתקרב לשכם. התחנת שכם כבר נחנכת באביב אותה שנה. תחשבו שהם התחילו את החפירות רק בינואר. ינואר 1915 מתחילים את החפירות של מנהרת רמין, באביב הם כבר מגיעים לשכם. הם עושים את הפיצול לכיוון טול כרם ולמעשה מגיעים לתחנת לוד כבר הם מגיעים לתחנת טול כרם במהלך הקיץ, ובאוקטובר הם כבר מגיעים ללוד, ועד סוף 1915 הם כבר סוללים עד כסיימן. ראובן ואבישי כבר דיברו על הנושא של קו הרכבת הדרומי בטיול שהיה בשמורת פורה, ואני לא רוצה לגעת בזה. אגב, דיברנו על 792 מילימטר, קו הרכבת בהוג' שמי שהיה בטיול שלהם אז הם הלכו שם לאורכו, הוא 792 מילימטר. אבל קו הרכבת הזה הוא 105 סנטימטרים. יאללה, הרוחבים מורחבים. מה היחס של הפסם קרונית מעל הפסים של הרכבת? מה זאת אומרת מה היחס? לא משנה, 560 סנטימטר, 70, 100, 150. כמה... אתה מוגבל לפי שניים מהרוחב הזה בערך, פחות או יותר. זה מה שאתה יודעת, פי שתיים. כן, לא הרבה יותר. תראה את מפתח הגלגלים של רכבת ישראל היום. זה פי שניים מזה. מפתח הגלגלים היום 143.5 והרוחב של ה... סליחה? אין לך 3 מטר. נכון, זה מה שאני אומר. שניים פי שניים מקסימום, כאילו אין לך... זה לא מתואר. 60 אז הרוחב הוא 120. יש לך 2.5 מטר היום. לא, לא הרבה יותר. אבל כאילו בשתי המקרים סוללים שני פסי רכבת. היי, זה רגע, לא. אז כאן בשלב הזה יש 105 בלבד. שני מסילות, הרי הגלגלים עומדים על... כן. נכון, זאת אומרת... אבל הסוללה... העומס... הסוללה... הסוללה היא הרבה יותר צרה. לא, היא צריכה להחזיק פחות. וגם המשקל שהיא מחזיקה הוא פחות. ודאי. אז בעצם כל ההשקעה שלך היא פחותה במצב כזה. אבל...
אבל קו הרכבת הזה כמובן עובר לרשות הבריטים, כפי שדיברנו שם, כפי שאיראן גם הזכיר קודם באנקדוטה, והבריטים משתמשים בו בכיוון ההפוך, מתחילים להזרים אליו כוחות צפונה. וגשר נחל רביבים נהרס בידיהם, ולמעשה הם עושים לו מעקף יפה, ומעבירים כוחות לכיוון הזה. ולמעשה, בקרבות, לאחר הקרבות, כשהשטח הופך לשטח שלהם, אז הם מנחילים כאן את הרוחב הסטנדרטי הבריטי. למעשה זה הרוחב השלט היום כמעט בכל מדינות אירופה, חוץ מספרד, פורטוגל, פחות או יותר, וכמובן מזרח אירופה. אבל חוץ מהאזורים האלה, הרוחב השלט היום זה 1435 מילימטר. ומה שהם עושים זה הם פשוט מאבים את הסוללה ומרחיקים אחד משני הפסים הצידה. למה זה חשוב להבין את זה? מכיוון שמסילת השומרון, שלמעשה יש לה את השלושה קודקודים, אמרנו שכם, טול כרם וג'נין ואפולה, למעשה נשארת במרווח של 1050, והסיבה שאותה אנחנו כבר הזכרנו גם ביום חמישי שעבר וגם בטיולים בחומש וכדומה, היא מכיוון שמנהרת רמין מוגבלת ל-105 סנטימטר. אתה לא יכול לשים ב-143.5, זה הכל, מאוד פשוט. לא מבחינת הגובה של הרכבת ובוודאי שלא מבחינת הרוחב. אז זו הסיבה היחידה למה הרכבת נותרת 105 סנטימטר. עכשיו, עד טול כרם. עכשיו, זו הסיבה שאתם רואים שני פסים בתמונה שהעברתי, בתמונה הזאת. יש את הפס שקרוב לכאן לתחנת הרכבת, מהצד הרוחב של התחנה, אנחנו פשוט עומדים בצל, אחר כך נלך לשם, אבל למעשה יש את הפס הרכבת שעובר כאן ליד בעיני התחנה, אתם רואים אותו פה, עליו רואים רכבת קטנה כאן, עוד רכבת קטנה פה, זה למעשה מסילת השומרון, 105, שלמעשה נגדעה בנקודה הזאת, כי מכאן דרומה לכיוון היום כל המסילה המזרחית, באר שבע, לא באר שבע וכולי, 143.5, אז כאן היה הסוף שלה. אבל לפני כן 105 סנטימטר דרומה, ולמעשה כאן עוברת המסילה שהיא מסילת החוף שהבריטים חונכים אותה בספטמבר 1920, אחרי שנתיים, כשהם למעשה מצליחים לראשונה לשים פסים בנקודה שהטורקים לא עלו לדעתם, שזה להקיף את סטלה מאריס מצפון. לפני כן הסטלה מאריס המצוק ירד לכיוון ים, אנחנו דיברנו על זה בטיול שעשינו שם בסטלה מאריס, על זה שהבריטים למעשה מרחיבים שם את קו החוף, וכל קו החוף של היום זה למעשה קו חוף מלאכותי מימי המנדט. דיברנו על זה אז, אם אתה זוכר, מתחת לקו החוף. וזה גם הסיבה שאותה הזכרנו, שהדרך לאנשים למעשה עולה מאיפה שהגשר של דקר והמחלף של מוזיאון הימי, למעשה אמרנו שהיא עולה ברגל למעלה לכרמל הצרפתי, והיא לא הקיפה את ה... ולכן הם יכולים לגבות שם מס. מי שעשה את זה זה הפועלים מנור השמס, האסירי הבא. נכון, יפה. אבל לא, אז הם לא הפועלים מנור השמס, כי נור השמס, אנחנו הזכרנו שהיא הוקמה רק עשור לאחר מכן, רק ב-1930. אבל אנחנו מדברים על... לא, גם עתיד אני לא הייתה קיימת בשלב הזה. אנחנו מדברים 10 שנים לפני ההקמה של המחנות האלה. זה מה שזה אומר, שפה עשו בג'רס גדול לחפת סחורה. נכון, אבל למעשה החפת סחורה הייתה קטנה מאוד, מכיוון שכאן היית צריך להעביר סחורה רק לג'נין ושכם, אנפטה, כאילו כמה אנשים נוסעו אנפטה, אז ג'נין ושכם, זה הכל. אין כאן כמעט החלפה לא של סחורה ולא של אנשים. ואותו דבר גם בתחנת עפולה. אנחנו היום בעצם על קו הרכבות קטן שהלך לעפולה וחזרה, ואנחנו הזכרנו בטיול של יום חמישי שעבר, שלמעשה קו הרכבת הזה היה קורבן להתקפות במרד הערבי הגדול, בעיקר בגזרה של נור השמס, שבה כפי שאמרנו היה פרוץ המרד, והייתה נקודה מאוד בעייתית גם פה, וכמובן גם באזור ג'אבה, באזור סנור של היום, שהיה מרכז המרד הערבי הגדול, פחות או יותר. אני לא רוצה לגעת בזה, הרצאה שתהיה בהמשך בנושא המרד הערבי הגדול, שבוע הבא של מנור, אבל... מה? שבוע כבר? השבוע. תודה. כבר השבוע, אז אני לא רוצה לגעת בנושא הזה, אבל אני רק נותן לכם אנקדוטה. למעשה בשל כך קו הרכבת הזה יוצא משימוש ב-1938, והשלב הבא שבו הוא נכנס לשימוש זה במלחמת העולם השנייה. מי שהיה איתנו בסיור לגנים קדימה, אנחנו ביקרנו בשדה התעופה הבריטי, למעשה במקור גרמני, אבל הבריטים השתמשו בפועל מצפון לג'נין, ואתם יכולים להבין והטייסת של מרחביה ישבה בעצם שם בשדה התעופה הזה, אתם יכולים להבין שלמעשה אנחנו כן צריכים אספקה, ומשם כמובן המשך אספקה של כוחות לכאן במקביל לקו הרכבת שמקיף את חיפה, נותן בעצם עוד ציר אספקה נוסף שמאפשר לכוחות להעביר אספקה, לכוחות הבריטים להעביר אספקה בזמן מלחמת העולם השנייה, ולמעשה בסוף 1942 קו הרכבת הזה לחלוטין יוצא משימוש. עוד שני דברים שחשוב להבין בשלב הזה בתקופה הזאת, זה אחד, עמית הרעת הזכיר קודם מה שאני כבר הזכרתי על נור השמס.
בנור השמס הבריטים מקימים בסביב 1930 מחנה עבודה גדול, למעשה מחנה עבודה הגדול ביותר, לאחר מכן התלית מתפתח קצת לגודל שטיפה יותר גדול עליו בהמשך, אבל בשלב הזה של עד אמצע המרד הרבה גדול, עד שנת 1936 אולי אפילו 1938, מחנה העבודה הבריטי הגדול ביותר בארץ נמצא בנור השמס, שאנחנו בדיוק בצד המזרחי של טולכרם, בא ביקרנו ביום חמישי שעבר, ולכן הוקמה שם תחנת הרכבת המקבילה לזאת, אגב, שאנחנו תצפתנו עליה. לצערנו הרב כמובן לא רלוונטי כאן מבחינה ביטחונית להתקרב אליה עם קבוצה. אבל מכיוון שהמחצבות יושבות שם, וכפי שהסברתי אז, הפועלים חצבו אבנים לשימוש לבניות גשרים, לבניות כבישים ולבניית נמל חיפה, בעיקר שם וגם קצת למחצבות התלית, אז מכיוון שכך הבריטים סוללים קו רכבת מקביל נוסף בקטע הזה מתחנת טולכרם ועד תחנת נור השמס, כמובן שוב אנחנו עומדים 15 שנה אחרי הרחבה של הפסים, קו רכבת נוסף של 1435, ולכן אתם בעצם יכולים להבין שהקו הרכבת הזה מתפצל. יש לנו קו רכבת אחד שהולך לכאן צפון על חיפה, וקו רכבת נוסף שכאן 143.5 סנטימטר שנכנס פנימה לנור השמס, מקביל לקו הזה. יש לנו כאן שני קווים שהולכים מכאן מזרחה דרך בית הקברות, דרך כביש 57, זה הכביש שאנחנו נראה קודם לנור השמס, משם מזרחה רק קו של 105, אבל מכאן צפון הקו שאתם רואים כאן 143.5 לחיפה ועלה למעשה לטריפולי, טריפולי בפועל רק בהמשך, רק אחרי שיחנך ראש הנקרה, אבל בכל מקרה מכאן צפון על יעקו. אז זה הסיבה שאתם רואים כאן שלושה פסים בשלב הזה. עכשיו, דבר נוסף שאני רוצה לדבר זה על הקטר הנחמד שיושב פה, למעשה לא הקטר הזה, אלא הקטר כזה מההמשך. אני הזכרתי קודם שבזמן מלחמת העולם השנייה משתמשים פה בפסים האלה, ולמעשה הבריטים מביאים בתחילת 1942 24 קטרים מדגם שנקרא דגם לוקו, UF8, יש את מי שרוצה להביא לו את כל השם הארוך המטורף של הדגם הזה של הקטרים. למה זה חשוב? מכיוון שכל הקטרים הוספרו, כל הקטרים הגיעו מאיראן והם הוספרו במספרים שקבוע התחילו ב-4 ולאחר מכן או 3 או 4 או 5 ולמעשה 5 ספרות, כאן אתם יכולים לראות 705, חסרות כאן עוד 6 ספרות, זה 705-41, זה הקטר הזה, אוקיי? קטר מקורי של רכבת ישראל מהתקופה הזאת, ולמה זה חשוב להבין את זה? בדיוק, קטר 7400, לא, זה רכבת ישראל, חסר, אני עכשיו מגיע לזה, חכה, רגע, אתה מקדים את המאוחר. זה קטר 7414 מפורסם גם הוא, וגם הקטר הזה, שייכים לאותם קבוצה של 24. עכשיו למעשה קטר נוסף זה 73-292, מקווה שאני זוכר נכון את המספר של הספרה האחרונה, שנמצא כאן. ולמעשה הוא נמצא כאן, אמרנו שהקו הרי נזנח בסוף 42, והוא נמצא כאן ב-143.5 ולא ב-105, וחנה כאן בשקט במשך 6 שנים עד 1948, וב-1948 כשקו הגבול נקבע למעשה כאן בצד שני של התחנה, משום מה, אני עוד מעט ניתן לזוהר לעזור לי להבין איך זה קרה, אבל למעשה הקטר הזה ננטש כאן בצד הזה של התחנה, בצד הירדני, וכנראה אני מניח שהוא פשוט חנה בשלוחה מזרחה לנור השמס, ועוד רגע תבינו כשזוהר למה הוא יכול לחנות שם ולא לחנות כאן. אבל 23 קטרים אחרים נלקחו בידי רכבת ישראל ולמעשה שימשו בין צי הקטרים הראשון בכל המדינה, וזה הקטר הזה ב-7414 שלמעשה יש היום שחזור מאוד יפה שלו בתחנה של יד הבית של משפחת דרות בבאר שבע. יש עוד קשר בין הרוחב מסילה הוא לבין התחנה, אבל לא משנה. נכון, בסדר, הם קנו קטר אחר מבריטניה, הביאו אותו דרך טורקיה, סיפור מסובך, אני לא רוצה להיכנס שם, זה אבא של נתנאל הסביר כשהיינו בסיור בבאר שבע לפני 4-5 שנים, אני כבר לא זוכר מתי זה היה, 2010 בערך. אז הוא הסביר אז בצורה מפורטת את הסיפור הזה, מי שרוצה שידבר עם אבא שלו שיפרט את הסיפור הזה לעומק. אז זה הקטרים האלה. אז אותו קטר למעשה נפרד ב-67 ולצערנו הרב במקום לשמר אותו הרסו אותו.
וזה חבל מאוד מכיוון שהוא יכול לשמש, למעשה אם הוא משמעות המספר, יכול לשמש במוזרים של 7414, אז לצערנו הרב אין. אז זה הסיפור של תחנת הרכבת טול כרם. שתי מילים על העיר טול כרם עצמה התחלתי לומר קודם. 62,000 תושבים שגרים היום, מתוכם 9,000 מחנה הפליטים הגדול יותר של העיר נור השמס, בצד המזרח שבו היינו ביום חמישי, עוד כ-6,000 אנשים. חמישי, סליחה. שישי לא קדים גנים, שישי היינו יבנך נפץ, כן, לא. שישי, אתה אומר חמישי. שישי, בסדר, לא משנה, שישי. כי גם טיול של ג'נין מתחבר אלינו. ביום שישי שעבר היינו שם באזור תחנת הרכבת של נור השמס, ולמעשה, ושם 9,000 אנשים, 6,000 אנשים גרים במחנה פליטים קטנטן, שנמצא קצת מעבר לכדורי, אחרי כדורי זה בית הקברות של העיר בצד הרוב, ולאחר מכן כמה בתים, ואז מחנה הפליטים הפנימי של העיר, ולמעשה, אתם מבינים שרוב תושבי העיר גרים בפנים. אני לא רוצה לדבר בתוך אזור התעשייה על הסיבוך בין אזור התעשייה לבין העיר מפאת אכסניה, אנחנו נדבר על זה בחוץ כי יש כמה סיפורים לכאן ולכאן, אז לא נדבר על אזור התעשייה. אני רק רוצה, טוב, בעצם נדבר על זה בחוץ, דבר. ובשבילכם אני רוצה לזרוק שיעורי בית לכולנו. אחד הצילומים של תחנת רכבת כאן, זה צילום שמופיע בעמוד ענן, יש מבנה שכתוב עליו טול כרם, כתוב עליו תחנת טול כרם. ברוב התחנות שאנחנו מכירים, בחלק נכבד מהתחנות שאנחנו מכירים, ישנו המבנה הגדול של שתי הקומות, והשם של התחנה מופיע בצד אחד ובצד שני, במבנה הגדול. בטול כרם, אני לא מכיר את זה, לא על המבנה הגדול הזה ולא על המבנה הגדול הזה, ואלה שני המבנים הגדולים שאני מכיר. אבל, לא, זה כאן, זה ישנו או בצד הזה או בצד, בצד של הגמלון. דקה, חברים. מעבר לזה, באחד הצילומים, והצילום מופיע בעמוד ענן, אין בעיה להיכנס אליו, רק צריך להגדיל אותו ולהסתכל עליו בצורה ברורה יותר. התמונה שמתקבלת היא שמה שכתוב טול כרם, ונראה שהוא כתוב באבן, והוא לא כתוב באיזה שלט ששמו והשלט אף, אנחנו מדברים על מבנה שיש לו חמישה פתחים למטה וחמישה פתחים למעלה. זאת אומרת, הפתחים למעלה הם חלונות, חמישה חלונות, הפתחים למטה זה פתח אחד גדול באמצע, שני פתחים מימין, שני פתחים משמאל, יש אנשים שמסתירים את החלונות, אבל אם מגדילים את זה אפשר לראות את זה. ומעל הפתח כתוב טול כרם. עכשיו אני ניסיתי לחפש את זה גם כאן, לא מצאתי. צפונה יותר, קצת, לא מצאתי, אין לי חמש. וזה גם נראה אחרת, החלק העליון, אין לי קומה שנייה. והפתח הוא לא באמצע. זאת אומרת, המון... יש קומה שנייה, אבל היא... הקומה השנייה היא לא הקומה השנייה שבצילום, בקיצור. משכתי גם דרומה, זאת אומרת, גם ממערב לחומה וגם ממזרח לחומה, גם ברכב וגם ברגל. אז יש כמובן את הפתרון הפשוט שזה היה וזה נהרס ושלום על ישראל ועל ישמעאל וכו', ואין לנו את זה. ולכן אני בא ואני אומר, אם מישהו נתקל בסיפור הזה באיזשהו מקום כאן, באיזשהו הקשר, אתם מסדירים, שורי בית, תהיה לכם מה לעשות. אתם תקבלו את זה גם כפקודה מהמגד, אבל בסדר. או לכל אחד מאיתנו שיוצא להסתובב, ברגע שמוצאים כזה דבר, לצלם אותו מכל הזוויות והכיוונים, מבחינתי לעלות לעמוד ענן. אני אבדוק עם מי שאולה אותו, איך הוא בחור. בסדר, ולרוץ לספר לחבר'ה, זה הדבר הכי חשוב. הדבר הזה לא קיים, תראה, המבנים... זה שני המבנים, המבנה זה עדיין לא קיים, והמבנה הזה לא קיים. חבר'ה, תיכנסו לתמונה, תראו שכל ההתפלפלות לגבי המבנים האלה זה לא רלוונטי, אנחנו מדברים על משהו אחר. פה יש פתח אחד, שני חלונות משני הצדדים, ואנחנו מדברים על חמישה, גם למטה וגם למעלה. זאת אומרת, זה לא המבנים האלה, נקודה. אימא, אתה איך פה אבל? אתה מה שאתה בירושלים? יש לו את החמישים, התחנה בירושלים, אתה עושה בטול כרם, אבל זה בית הטול כרם יותר מערבית. זה לא זה. היא גם יכולה להיות תשובה. היא עברה? היא עברה הייתה... תראה לי שנייה, עמית, עמית, כן. אני רוצה רגע להביא את המיקרופון לזוהר שיסביר עוד משהו מעניין בנושא הרכבות בגזרה הזאת.
נפתח, הוא כרגע מחובה. עמית רק תפיד. טוב, קודם כל תודה למארגנים על הסיור למקום מופלא. אני, יש לי שריטה במוח מגיל קטן לנסות לחפש את ההיסטוריה דרך מפות. לא שאני מתעלם מעדויות וספרים ומחקרים, אני גם עוסק בזה, אבל קודם כל להבין את ההיסטוריה דרך מפות. הרים אליי טלפון עמית ביום רביעי, אז ככה נדלקתי ועשיתי איזושהי הדפסה של כמה מפות ולמינציה שלהם, והאזור הזה מגלם, האזור הזה מגלם לנו שני נושאים מרתקים שאפשר לנהלות על ההיסטוריה שלהם רק דרך המפות. אחרי כן לראות אם זה נכון או לא נכון, כי מפות לפעמים גם טועות. נושא אחד זה הגבולות. אז הגבולות לא דאגתי לעשות למינציה, אני רק אגיד בגדול מה אומר הגבולות. קו הפסקת האש במלחמת העצמאות היה נאמר בינינו לבין כפר יונה. במסגרת המסע ומתן על הסכם שביתת הנשק עם ירדן, עיראק, לא ניכנס להתגלגלות איך זה הלך, ובן גוריון רצה שטחים בוואדי ערה, ישראל קיבלה את כל הנתח שמופיע, נאמר, מכפר יונה או מקצת מזרחית כפר יונה לכאן, וצפונה, קיבלה ירושה טובה מאוד של שטחים, וקיבלה גם ירושה טובה מאוד של ערבים בפנים. אז יש לנו גבול אחד, זה גבול הפסקת האש, סליחה, גבול אחד זה גבול תוכנית החלוקה. גבול תוכנית החלוקה עבר, נאמר בערך 200 מטר מכאן מערבה. זה גבול תוכנית החלוקה 1947. אם אני הולך ברוורס לתוכנית ועדת פיל ווודהוד, אז זה גם פחות או יותר תואם בטוקרם לקטע הזה כאן. אז זה גבול תוכנית החלוקה של 1947. אנחנו מגיעים לגבול הרביעי, שזה גבול הפסקת האש. מגיעים לגבול החמישי, שזה קו שביתת הנשק. אפשר לעשות, לעלות מפה על מפה על מפה ואז להבין את זה, אבל קו שביתת הנשק, קו שביתת הנשק נמצא, אם אנחנו נמצאים, כן, אם אנחנו נמצאים פה, קו שביתת הנשק נמצא בערך 200 מטר מאיתנו, ועוד פורח עוד טיפה 250 מטר, 300 מטר פורח לכיוון מערב. ואם אני ממשיך את הדבר הזה וממשיך לגבולות בהמשך, אז שטחי A, שטחי B, אז טולקרם היא שטחי A, מצפון זה שטחי B. עכשיו אני שם את נושא הגבולות בצד ואני הולך לנושא של הרכבות. מה שאמר עמית, ערב מלחמת העולם הראשונה, היה את השלוחה של המאה מילימטר יפו ירושלים, הייתה השלוחה החיג'אזית רכבת העמק 105 מילימטר, כלומר המסילה רכבת העמק, והיו שתי שלוחות קצרות שנסללו 10 שנים לאחר 2005, השלוחה לכיוון סילת הזר ושלוחה לכיוון... 1905. אמרתי, 10 שנים אחרי, לכיוון סילת הזר 1913, תודה על התיקון, ולכיוון אקוסוף 1913. זה המצב שבפרוץ המלחמה המסילות שקיימות כולן מסילות של 105 למעט יפו ירושלים. בסוף המלחמה התמונה היא הרבה יותר מורכבת. הקטע של יפו, הקטע יפו-לוד מפורק, הקטע יפו-לוד מפורק, בקטע של 100 מילימטר, רכבת ג'נין סילה, שעליה דיבר עמית. לפרק אותו, הטורקים. הם היו צריכים את הפסים, דרומה. הרכבת שהגיעה צילה ב-2013 הוארכה לכיוון שכם ולכיוון טולקרם, טולקרם נמצאת כאן,
דרומה אני כרגע לא נוגע, כי הבנתי שהולכת סיורים שדיברתם דרומה, יש פה גם את השלוחות דרומה, אני עוזב את הנקודות דרומה, ונקודה שהיא ידועה, אבל בוא נגיד לא ידועה מספיק, הבריטים היו צריכים גם עץ לאדנים, גם עץ לקיטור, במקום הפחמים, ולא חשוב כרגע מה הסיבות, ואז הם שללו רכבת מכאן, רכבת של 105 סנטימטר, רכבת מכאן צפונה, הרכבת נסללה, אני לא יכול להגיד תאריך מדויק, אבל איפשהו סוף 15 תחילת 16, אשמח אם מישהו, אני לא מצאתי מסמך על תאריך הסלילה. הטורקים היו צריכים אדנים, עץ לאדנים ועץ יכול להיות שדרך הסיפור של פרניצי נצליח לעלות את התאריך, מתי הוא קיבל את החוזה? אני מקווה שעד אז אני נמצא, אבל מצוין עם... יפה, עכשיו אני אמשיך הלאה. ואז סוללים רכבת מכאן צפונה, קרוב לתוואי של הרכבת המנדטורית ישראלית, קרוב לתוואי, לא זהה לתוואי, פחות או יותר עד לאבות חביבה, זה הקטע שאתם רואים אותו כאן. מלאבות חביבה הרכבת התפצלה לשניים, והאם הראשונה נסללה או השנייה אני לא יודע. אחד לכיוון יערות האקליפטוסים באזור של באזור חדרה, תחנת לקטרה, ליד הכפר הערבי, ליד הכפר הצ'רקסי, צ'רקס, חירבת צ'רקס. זה שלוחה אחת, ושלוחה שנייה שלצורך העניין נקרא לרכבת העלונים, מופיע בכתובים שהיא נמשכה לכיוון כניר, כניר זה כפר ערבי שהיה מצפון לרגבים, היא הסתיימה בכפר קרה, לא הגיעה לכניר אבל לא הייתה רחוקה מכניר, יש מקומות שמופיע מרח, זה גבעת עדה, אז יש לנו קטע משותף, כנראה מפלג ידני, מסות, מפלג ידני שהזיז את הרכבות. מהמידע שאני יודע לא היה סובבן או משולש בקצה, דהיינו בגלל התוואי הקצר זה רכבות שהלכו קדימה ואחורה, אבל זה מידע שיש לי בעל פה, לא מידע שאני מצאתי עליו סימן. קדימה ואחורה, קדימה. לא מסתובבים. אין שמר של מוזיאון הזה. סליחה? אין שמר, יש מוזיאון. רגע, אין שמר. יש הבדל בין רכבת העלונים לעין שמר, לא בצד השיווקי, בצד השיווקי עשו קורלציה, בעין שמר זה 60 ופה זה 105, בעין שמר התוואי חצי קילומטר 700 מטר מערב על הרכבת הזה, אבל לצורך העניין וכל זה זה בסדר, אז עין שמר יש הסתות לעומת המציאות של התוואי שאנחנו רואים פה. זה לא היה במציאות, הבנתי. לכן עין שמר זה לא המקור, היה לי סיור בעין שמר ושאלתי שם, תגידו, כאן עבר הדוואי, ואני ידעתי שהוא לא עבר חוף. אז אמרו כן, כמובן שתקתי, לא... הם סללו אותו לבד, את שמר. כן, כן, זה היה פה, מיזמת את... אז זה ההתפתחות של הרכבת. עכשיו, אותה רכבת, לצורך העניין, לגבעת חביבה ולכיוון חדרה ולכיוון כפר קרה, מופיעה ברצף של מפות, רצף של מפות, סרקתי חלק מהם לכאן, רצף של מפות. עכשיו אני קופץ הלאה. באים הבריטים, כלומר הבריטים כובשים, באים הבריטים, מחליפים את הפסים, כמו שאמר עמית, מחליפים את הפסים לרוחב הסטנדרטי של 143, את הפסים של צפון דרום לכיוון חיפה ולכיוון באר שבע, צפון דרום. חולפות 30 שנה, השטח הזה הופך להיות שטח ירדני, ב-48-49 יותר נכון, הופך להיות שטח ירדני, ואז ב-1950, 51, 52, 2052, אז לצורך העניין אני אומר 52 בטיפה ברוורס, אנחנו סוללים רכבת עוקפת כדי שיהיה חיבור רכבתי מחיפה לירושלים, ואימא של עמית אפילו אמרה לי שהיא נסעה ברכבת, אז את נסעת על התוואי שמופיע פה, התוואי העוקף. לא התוואי הזה, תוואי שהופיע... אבל ראינו, בהחלט ראינו את המקום, הוא לא עצר, והרכבת נסעה אז מחיפה לירושלים 4.5 שעות לפחות, והרבה פעמים נסענו בעמידה, בעיקר בימי ראשון ובימי... היום זה לא לוקח אותו... נגיד של היום אותו דבר. עכשיו, עוד מידע שדליתי ממפה, והוא הפתיע אותי, ואם מישהו במקרה יכול לומר מהו, מהרכבת כאן יצאה שלוחה לאזור ניצני עוז,
האם היה פה מחנה צבאי לוגיסטי בריטי? האם היה פה הקטרים שהביאו, מה שאמרת, 24 קטרים, אם קלטתי נכון, אז היה פה לתחנה על הקטרים, אני לא יודע, מופיעה שלוחת רכבת? רכבת? לדפו. מה זה השלוחה הזאת? אני לא יודע, אולי בארכיון של ניצני עוז אפשר לדעת מה זה מופיע, אבל שוב, זה כמו שז'אבו ביקש, תחפשו לו את הטולקרם, אז גם מישהו יודע למה, למה נשלחה, אז יש לכם שיעורי בית. זהו, אז ביקש עמית. רגע, אז אני רק רוצה להוסיף משהו, אם אני זוכר נכון את התאריכים. חלק, בסדר. קודם כל, המפות זה תחביב, מי שמעוניין במפות מוזמן לפנות, אני עושה את זה באהבה גדולה כדי להעביר. למה אני אומר חלק? כי אני באמצע של מאמר, האמת שחשבתי לטייל אותו לביטאון של העמותה לכנס הקרוב שיהיה בספטמבר, אבל כיוון שכנראה איחרתי את המועד וכנראה ככה המאמרים לחוברת, לספר, ננעלים, אז כשאני אסיים את המאמר, הכוונה, אם הוא יהיה ברמה איכותית, לטייל אותו לכיוון אתמול או לכיוון קתדרה, לכן אני אעביר חלק, אני לא רוצה לעקר את המאמר, אז אני אעביר את זה שוב, אז אני רק מסביר גם למה, אבל מעבר לזה אתה רוצה דברים אחרים וכל זה, תפנה את זה. זוהר, האם אתה אוהב מפות? זה שכתב את המפות הראשונות זה רב יעקב משה, האמא שלהם הייתה אחות של סבתא שלה. רגע, האמא של משה? של אס, לא? של יצחק, של אברהם יצחק? של אברהם יצחק, כן. אברהם יעקב. הם כתבו על ההיסטוריה, איך היו מורים בטורקיה. אז רק תדעי שהנכד של משה פראבר, שהוא האבא של האטלסים, חי, נושם, מתפקד, ערני. הוא רק לא יודע שאני קיימת. זוהר, אני צריך, בדוקטורט הייתי צריך מפות של סיני. רק אצלו מצאתי. אצל האבא. אצל משה. לא. לא. אצל אבא שלו. הוא גר בקריית משה. הוא גר באותו בניין עם... מהבריטים. עם נחמה לייבוביץ'. אותו בניין בקריית משה. בזכות זה שהוא אמר שהוא קרוב משפחה, הוא פתח לו את המפות האצלות. נאמר אותו קרב ברוקד, שאני לא יודע מה היה בו, לכן שאלתי את ערן, אני פשוט ממפה. תוך כדי שיחה עם עמית, אני אומר לעמית, אני רואה פה מפה, איזה שטח, כאילו שטח כיבוש בריטי, 25 לאפריל 1918, לא יודע מה זה וזה, אז הבנתי עכשיו מהרן, זה היה קרב חושב, שהבריטים ניסו ונכשלו וחזרו בחזרה לקאפ הרוסית. יפה, אז רגע, שני דברים שאני הגעתי להם, שהקאפ רכבת כאן הוסט במהלך אוגוסט, בתחילת ספטמבר 1949, אז נבנה המעקף. שיושב בעצם לאורך התוואי של כביש 6 דהיום, אולי התוואי של גדר הפרדה יותר נכון, ולמעשה ב-20 לספטמבר 1949, אז הייתה הנסיעה הראשונה הרשמית בעולם המערבי במעקף. אז הסגירה הייתה ב-49, המעקף. 20 לספטמבר, אני לא זוכר אם זה 20 לספטמבר. המעקף הזה המעקף הזה היה ב-49. זה המעקף, זה המעקף. ב-68 שאנחנו נסענו במעקף הזה או שעוד מעקף? זה מפה מ-52, זה המעקף. ב-68 נסענו דרך המעקף הזה? המעקף הסגול הזה, אוקיי, אני אקרא לכם, זה 20-22 בספטמבר 1949, אז הייתה הנסיעה הראשונה בקו... תוך חודש הם יפתחו ועשו כאן את המעקף. יכול להיות שהמבנה טולקרם שז'אבו מתייחס למעקף, שנמצא ליד המעקף? לא, יש לי עוד תמונות של הדבר הזה, זה שוטרים בריטים. יש לי כאן תמונות של הדבר הזה, ואני לא הדפסתי מכיוון שזה פשוט לא נראה לי מעניין, אבל... לא, זה מאוד מעניין, משהו... לא, במעקף הזה נספסתי, יש לי גם... מצאתי באמת כמה תמונות של המבנה הזה. במעקף הזה נסו גם משנות ה-60? עם ג'יפים בריטים. ג'יפים בריטים של המבנה הזה. שהמבנה הזה שהבאת הצילום שלו. כן, אבל לדעתי המבנה הוא טורקי. הוא בדיוק כמו המבנים האלה. אתה יכול לשלוח לי איפה? יש לך את זה בעמוד ענן. עמוד ענן? לא, לא צריך אותי בשביל זה. אני שואל על דבר ש... עכשיו רגע, אני רק רוצה לסיים את הנקודה. אמרנו מספטמבר 1949, הרכבות עוברות במעקב ולמעשה לא עוברות כאן. עוברות אי שם. עד מתי? בדיוק. ועד מתי? עד 53. בשנת 53 נחנכת מסילת החוף, ולמעשה המסילה כאן... רכבת מסע. הייתה רכבת מסע. היא הופכת למסילה, לא. בהתחלה כמות הרכבות כאן פשוט הולכת ומדלדלת. איפה ירושלים, שתי רכבות ביום המשיכו. בדיוק, שתי רכבות ביום, זה מה שצריך.
שתי רכבות ביום שממשיכות בקו המסילה המזרחית, ומלבד אותם שתי רכבות ביום שבמסילה המזרחית, כל היתר הרכבות החל מ-53 עברו לקו המסילה המערבי, מסילת איילון. אני נסעתי ב-68 במסילה המזרחית. בדיוק. ומסילה המזרחית למעשה פרוקה רק גם אני נסעתי עליה אז. רק באמצע שנות ה-70 המסילה המפורטת בקטע הספציפי שבין... סליחה. לא בשנות ה-70, בשנות ה-60, המסילה מפורקת, שיא הפירוק שלו בשנת 1969, אז שיא הפירוק של הקטע מתחנת חדרה מזרח, אזור החיטוב, טיפה מצפון החיטוב, ועד הקטע של ראש העין צפון, כפר סבא מזרח צפון של היום, והברזל נלקח לקו בר לב. זה הסיפור. למדנו מהטורקים, זה כל ההיסטוריה של המזרח. אני רוצה לומר לכם שנכנסתם יפה, מי שאמר כאן 69 וקו הלב, אתם נכנסתם לקבוצת המשפט. אנחנו כל הבית ספר נסענו בשש שנים בירושלים. חברים, עוד נקודה קטנה של הבחנות קטנות. הרבה פעמים אנחנו מדברים על מבנים שהם טורקיים בחלק התחתון שלהם, והקומה השנייה היא קומה בריטית, לאו דווקא בתחנות רכבת בכלל. והדוגמה הבולטת ביותר היא שהגג הטורקי הוא גג טורקי, ברגע שהבריטים מוסיפים למעלה הם מכניסים פלחים של מתכת מקיר לקיר. הפלחים האלה של המתכת שמחזיקים את הקומה השנייה הם פחות או יותר, החתך שלהם הוא חתך של האות H. זאת אומרת יש קו למעלה ישר, קו מקביל לו למטה וקו אחד שמחבר. בהרבה מקומות זה משמש בתור בסיס של מרפסות, אז זה גזוסטראות או בלקונים ולא מרפסות, אבל הכוונה היא למרפסת ולעוד כל מיני דברים. לפעמים כשהרכבת לא בשימוש או פסי הרכבת לא בשימוש לוקחים גם את הרלסים של הרכבת. עכשיו מה שאפשר לראות בצורה יפה, יכול להיות שאפשר לראות את זה גם שם, אני לא כרגע לא... פה בצד ימין שהיינו קודם, ואם יאפשרו לנו עוד פעם לקפוץ, יש שם ורנדה כזאת. ורנדה זה גם מילה למרפסת, כדאי... כן, לא, זה בתשבץ, אם בתשבץ כתוב לך מרפסת וזה, תלוי מה. בצורה של דבר יש שם מרפסת בצד ההוא, ואפשר לראות שם בצורה מאוד ברורה שמה שמחזיק את המרפסת זה רלס, ואחרי זה סתם פלח של מתכת, ועוד פעם רלס והכל, ובחלק מהרלסים האלה שווה גם להסתכל מה כתוב עליהם, כי בחלק נחמד בהם יש תאריכים. זה טורקי וזה בריטי? לא, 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 פה הכל בריטי. זה נראה לי הכל בריטי. פה הכל טורקי. הכל בריטי נראה לך. הכל בריטי נראה לך? בעין, כן. הכל טורקי... אבל אתה רואה שסגרו פה חלון למשל. זה לא מקביל לחלון של שם. לא, איזה סיבה יש לטורקים לעשות פה תחנה ראשית? כי זה יוצא החוצה, מה זה? זה יוצא מהערים. לא, יצא מהערים, אבל הפנים שלהם היו בבאר שבע הקצים. אבל זה כאן, בסדר. זה לגבי הברזלים שמחזיקים עליהם כל מיני דברים, כולל מרפסות. עוד נקודה קטנה אחת, אני מלא את זה כהשערה, אני חושב שהשערה יש בה היגיון. כשאני בא ואני מסתכל על הצד השני שם, אני מגלה את המרפסת ההיא. שאני לא מגלה כמה, לא רואה כמוה בשום מקום במבנים האלה מסביב. ואם אני נכנס, אז עוד לא היה, זה חדש, הסולם הזה, ממש של השנה האחרונה. אבל אם אני נכנס לעולה משם, או עולה מעבר לבניין הזה, אל המבנה הטורקי בחלק המזרחי שלו, לא הקובייה הזאת, אלא הלאה יותר מזרחה, שמשם יוצאת המרפסת, מה שאני מגלה שם זה שהריצוף הוא ריצוף של אבנים שבלטות צבעוניות. זהו, לדעתי זה חדר המנהל של התחנה של טולקרם. אבל ברור שזה טורקי, בלטות צבעוניות. מה? זה טורקי לגמרי, ברור שזה טורקי. אתה לא מדבר על המבנה הביצור למעלה? לא, אני מדבר מעברו המזרחי יותר. כן, הנה, רואים פה. הביצור למעלה הוא כלפי הערבים של טולקרם. צבעוניות. כלפי הערבים של טולקרם. כן. לשמור על ההתקפה של הערבות, תחנת הרכבת, עושים את זה משרח. אוקיי, אבל אני חושב שהחדר של המנהל ישב לא שם, הרצפה מרוצפת, אתה עולה אליו במדרגות כאלה כמו שצריך מבפנים, אפשר, הם היום חלקם ארוסות, יש בלטה מסביב, יש מרפסת מסביב, מאוד מכובד. הבניין הבריטי, רואים את זה לפי הקורות מתכת עד למעלה, אבל דבר שני, בתקרה של העמדה למעלה, גם התקרה היא... מכיוון שיש שם כיתוב מקורי אדינבורו, מודפס.
צלם, צלם את האדינבורו. רגע, מי עשה את העמדות האלה? תלו השערה שנשמעת נכונה שזה 36 ו-39. העמדות? המרד הערבי. בגלל המרד הערבי. רואים את הבטון. קוראים בריטי, אוקיי? ולפי המיקום שלו אני גם יכול להניח שהוא לא חלק מהמעקש, אם כי צריך את המפות של זוהר בשביל לוודא את זה, אבל על פניו, לעניות דעתי, אנחנו מדברים על זה שהמעקש נמצא שם טיפה, ואין לי מושג איפה גשר הרכבת, אם בכלל שרד. אבל גשר הזה, זה גשר בריטי מקורי, שאתם יכולים לראות שתי מקבילות שלו, שלוש, סליחה. אחת זה גשר בריטי, בריטי מקורי. איך הוא קשור לכל המסילות? כי זו המסילה של ה-1935 מילימטר שהיא החליפה את המחלת העולם הראשונה, את המסילה של ה-1050 מילימטר. ורכבת ישראל השתמשה בו עד 68? עד... לא, הגשר הזה הוא עובר עד 69, כן. 69? עכשיו... כן, אבל אם למעלה את העץ, נכון. עכשיו למעשה... שום דבר שהוא מייסטר? שום דבר של מייסטר של הרכבת. לא, זה לא היה ככה. ככה לא נראים הקשרים האוטמאים שאנחנו מכירים בגזרה הזאת של הרכבת. גם לא התוואי של... לא בדרום ולא בצפון. לא, זה כן התוואי. דווקא הקשרים שאני מכיר, אם זה ליד ארסנד ואם זה ליד רביבים, הם מפורקים, ושזה נעשה בשימוש חוזר. לא, אבל הם גם קשרים של קשתות מאבן בלי בטון. איפה הגשר הטורקי? יש בטירה, יש קרים. לא שרד, אבל... לא שרד, מה זה לא שרד? יש גם בשומרון כמה גדולים אפילו, עם שתי קשתות, שלוש קשתות, רק במקרה שומרון. לא, אבל אני רוצה לומר על הקשרים האלה הגדולים. גשר זה לא דבר שנעלם, זה לא שרד. פרקו אותו אולי, אבל הוא לא נהנה. כן, בסדר. מצורך היה פרקו אותו, זה לא מאוד משנה. אני איזה שאלה, אין לנו שום סיבים, אנחנו לא יודעים גם בדיוק על המטר איפה היה. מה שכן שאני רוצה רק לומר גם, זה שאתם יכולים לראות את הזהים לגמרי בשימוש עד היום של רכבת ישראל, כל עוד הרכבות מסע עם כל המשקל העצום של רכבות מסע של ימינו, יש לכם בכניסה ללוד אחד, יש בירקון, מי שנכנס למקורות הירקון, ליד באחת הנופרים יש גם כן אחד כזה, ויש ב... ליד הרחובות יש גם כן אחד כזה גדול, אבל לא זוכר כרגע איפה. קיצור, אז יש כמה וכמה כאלה גדולים זהים לגמרי בשימוש עד היום ברכבות ישראל של היום. אז הגשר הזה, הבריטים שיחקו אותה איתו. מעבר לזה, תוך כדי שאתם נהנים מהריח, אני רוצה עכשיו לספר לכם כמה מילים על אזור התעשייה שהיינו בו קודם. שפשוט לא היה שייך להגיד זה שם מפת כבוד אכסניה. שם היה ריח טוב. נכון, אבל שם היה ריח מסרטן, וכאן הריח הוא סתם מסריח, והוא לא מסרטן, רק המים מסרטנים. למעשה, אזור התעשייה ניצני שלום, זה אחד מכתריסר אזורי תעשייה שנוצרו ביוזמת שמעון פרס במהלך שנות ה-80 בשתי מטרות. אחת זה כמובן לפתח את הקשרים בין הערבים ליהודים, והשנייה זה ליצור יותר עבודה לאוכלוסייה הפלסטינית. למעשה אז גם הייתה פלסטינית, אנחנו מדברים על שנות ה-80. אזור תעשייה של ניצני שלום, וזאת עשייה שהיינו פה קודם, עדיין לא קורא לו אז ניצני שלום, נחנך בשנת 1985, 80 לפני הסכמי אוסלו. והמטרה המוצהרת שלו כבר אז הייתה מאוד פשוטה, אנחנו מביאים מפעלים ישראלים, כוח עבודה פלסטיני זול, וככה אנחנו גם יוצרים, גם מורידים להם את האבטלה וגם בעצם עושים להם איזושהי תלות, ומייצרים מכאן מוצרים גם בזול יותר, כי עלות ההכנה היא זולה, אז אתה מייצר מוצרים יותר בזול לשטחי הארץ. המיקום שנבחר הוא מיקום, כפי שהבנתי, ממזרח לקו הירוק וממערב לבתים, ולמעשה כל הבתים שהיו קרובים זה הכל בתים ממש חדשים מהעשור האחרון. אם תלכו בגוגל לטאצות מלפני 10-15 שנה, אתם תראו שהמרחק לבתים הוא עצום. עכשיו, האזור תעשייה הזה לא הצליח להיות מאוד חזק, מכיוון שבאזור יש שלושה אזורי תעשייה אחרים, אחד קטן שכזור תעשייה שחק, טיפה מערב מפה, יש אזור תעשייה קטנצ'יק בבית ליד, ויש שני אזורי תעשייה מעבר לקו הירוק, אחד אזורי תעשייה של קדום, והשני אזור תעשייה של מצפון לג'יט, אזור תעשייה של מצפון שווה שמוע, שכחתי עכשיו איך קוראים לו.
מדרום יושב השומרון, סליחה. קוראים לו? לא אחרי השם שלו. לא, ברקן זאת זה כביש 5, לא. אזור תעשייה ברון. תודה רבה, אזור תעשייה ברון. זאת אומרת, יש כאן כמה אזור תעשייה אחרים, שלמעשה גרמו לזה שאזור תעשייה כאן קרטיה. אמנם הוא היחיד ששב לאוכלוסייה עירונית מתוקר, אבל איכשהו מסיבות אלו ואחרות. והתנופה הגדולה שלו הופיעה באמצע שנות ה-90, סביב 92-93, כשמפעל גדול באזור התעשייה של בית ליד, של משפחת קשורי, רענן ואבא שלו, שכחתי כרגע את השם שלו, שהתחיל לקבל דוחות מאוד ביקורתיים מהמפעל לאיכות הסביבה על זיהום של האוויר, זיהום של המים וכדומה, והם אמרו, תשמעו, כאילו אמרו לעצמם, אזור התעשייה שם גם עולה לנו כסף להכניס פועלים כולו מטול כרם, גם בנוסף לזה יש לנו בעיה לזהים, אז בואו נעבור לכאן, מעבר לקו הירוק, מלבד כ10 סעיפים בחוקי איכות הסביבה, אלוף הפיקוד לא הכיל את יתר חוקי איכות הסביבה מעבר לקו הירוק, אז מכיוון שכך אפשר לזהם שם כמה שבא לנו, לא צריכים לשנע את הפועלים מטוקאים עד לבית ליד, הפועלים באים ברגל, באים במכוניות שלהם, זה הרבה יותר פשוט, ומה שהכי טוב זה שאפשר לבנות שם בלי יתרי בנייה, למעשה על קרקע שלא ברור מהבעלים שלה, בשלב העולים, הם לא תרחו בכלל לברור מהבעלים שלה, היום אנחנו כבר כמה שלבים מעבר, ומכיוון שכך, אין את הבנייה, אתה בונה על קרקע שהיא אפילו קרקע פרטית פלסטינית, אז גם אין ארנונה, כי אף אחד גם לא יודע למי שייך את הקרקע. סיסו וסימחו, התיאום וקישור גם כן, אחרי שהם נכנסו לכאן, אישרו לעוד ועוד מפעלים להיכנס פנימה, וכיום יש 13 מפעלים שנמצאים בפנים. כפי שראיתם, המפעלים הגדולים ביותר זה מפעלי המחזור, מחזור נייר, בקבוקים ומתכות, והמפעלים שמתעסקים עם הייצור של מתכות, לא ממוחזרות, שזה בעיקר למחלי גז. אבל כפי שאתם יכולים להבין, בעצם אנחנו מתבססים כאן על כמה עקרונות. המינהל האזרחי מעלים עין מכל הסיפורים כאן, המפעלים הולכים ומתפשטים בשטח, ולמעשה האוכלוסייה הפלסטינית, האוכלוסייה הפלסטינית למעשה הרוויחה כאן, רק שתבינו מה אנחנו מדברים, אנחנו מדברים על 9-10 שקלים לשעה, עובד היה עובד לפעמים אפילו 7 ימים בשבוע, וסך המשכורת של עובד במשרה מלאה, לא מעל משרה מלאה, הוא עדיין בחלק מהמפעלים פה, 2,400 שקל, אין לו שם משכורת, אין הפרשות לפנסיה, לא הפרשות לשום כיסוי ביטוחי כלשהו. עובד היום שמפוטר לא מקבל פיצויים, עובד שנפצע לא מקבל פיצויים, עובד שנהרג כמו 4 עובדים שקרה להם כאן לא מקבל פיצויים. עכשיו, הדבר הזה גרם למעשה לכמה טאקלים. דבר ראשון, הזיהום כאן הוא מטורף. יש דוחות של ארגונים חיצוניים שגרמו לזה שגם משרד איכות הסביבה נכנס לתמונה והתחיל לפקח ונתן כמה דוחות מאוד ביקורתיים שהגיעו עד לכדי ועדת איכות הסביבה בכנסת, ולמעשה ביקשו מהם לדעת למה הם מזהמים, למה איכות מי השתייה כאן, איכות מי התהום כאן היא קטסטרופה. למעשה אנחנו מדברים על זיהום של 300 דונם מסביב של שטחים חקלאיים בצד של ניצני עוז שהוכחו כמזוהמים ברמת המים מתחת לפני האדמה. אנחנו מדברים על רוח שמעיפה את החלקיקים שלה ברוב ימי השנה לכיוון טול כרם, ולמעשה, רק שתבינו, הריכוז הגבוה ביותר של חולי סרטן ברשות הפלסטינית הוא בשני מקומות. אחד מהם זה טול כרם, שמתמקד בעיקר בסרטן ריאות, והשני גם כן סרטן ריאות, שזה מפליא מאוד בג'נין, לא בעת הריאות בג'נין, שזה מאותה סיבה שיש עכשיו את הדוחות על חיפה, מכיוון שזרימת האוויר זורמת דרך אזורים מסוימים בחיפה, קריית אתא, טבעון, והולכת על הצד הדרומי של, לכיוון הצד הדרומי של עמק יזרעאל ומגיעה לג'נין. ולמעשה כאן, בנוסף לסרטנים, אחוז הגבוה ביותר ברשות הפלסטינית, למעשה כנראה בארץ, 90% מכלל האוכלוסייה כאן יש להם מחלות עיניים, מחלות ריאות או מחלות עור. זה טירוף מה שהולך כאן באזורים הסמוכים של טול כרם. אבל כפי שאמרתי, 2,400 שקל זה הרבה כסף. למעשה המשכורת כאן נגזרת מחישוב פשוט של אותם מפעלים שנמצאים בצד הפלסטיני, כמה הם משלמים. המפעלים כאן משלמים פי 2, חד משמעית. אז ברור שלעובד פלסטיני משתלם לעבוד כאן, כי גם שם אין לו את כל ההפרשות וקרנות פנסיה ודברים כאלה, אז ודאי שמשתלם לעבוד כאן.
עכשיו, הכניסה והיציאה הם דרך השער שאנחנו אמרנו לידו קודם, הפועלים נכנסים סביב השעה 8 בבוקר, פלוס מינוס רבע שעה, יוצאים בשתי נגלות, רוב המפעלים יוצאים סביב 4 אחר הצהריים, פלוס מינוס רבע שעה, ראיתם מרבע ל-4 עד 4 ורבע, ומיעוט המפעלים מוצאים ב-6 אחר הצהריים את העובדים שלהם, העובדים כמובן לא יכולים לעזוב ולהיכנס בשעות אחרות. ומעבר לזה, מה שקרה במהלך השנים האחרונות זה שהתחילו בעקבות הכניסה של ועדות הכנסת לסיפור הזה ובגצים שהוגשו ומספר עובדים כאן שפותרו אחרי שהם פנו לבתי המשפט שלנו על טענה מאוד פשוטה, הם אמרו, אנחנו עובדים ביחד עם ישראלים לפעמים באותו פס ייצור, הם מקבלים את כל התנאים הסוציאליים, אנחנו לא באותו מפעל. למעשה זה גרם לזה שיש את בג"ץ גבעת זאב משנת 2007 שאומר שכל כל עובד פלסטיני שעובד בתוך שטח התנחלות, מה שנקרא למעשה, מחויב באותם תנאים סוציאליים של העובדים הישראלים. המפעלים כאן אינם מיישמים את זה ברמה מלאה, אבל לזכותם יאמר שחלק גדול מהמפעלים כאן העלו את המשכורת של הפועלים מ-10 שקלים בשעה ל-17 שקלים בשעה, ואפילו נתנו להם להתאגד חלקית בוועדים. אם כי עדיין הם מעיפים את מי שכאילו נהיה יושב ראש ועד, ברוב המקרים אישור העבודה שלו יופסק ואו יהיה עליו תמונה משטרה שתגרום לזה שצהל לא יאפשר לו תיאר העסקה ודברים כאלה. אז גם הסיפור הזה לא פשוט, אבל אנחנו עדים כאן לאיזושהי התקדמות מבחינת הפועלים בשטח שמרוויחים יותר ויותר כסף. עכשיו, עם זאת, אין כאן את כל הכללים מפלט החקיקה שלא חלה ביהודה ושמרון, אז אין כאן את כל הכללים שמדברים על זיהום שעליו כבר דיברנו, ולא רק זיהום לסביבה, אנחנו מדברים גם על זיהומים של העובדים עצמם. התנאים של רעש שאומרים שצריכים לשים אטמי אוזניים ואסור להיות כמות מסוימת של זמן מעל ווליום מסוים, החובה על קסדה, כל הכללי בטיחות האלה למעשה לא חלים שם מכיוון שאנחנו מעבר לקו הירוק. ולמעשה על העובדים הישראלים כן חלים, אבל עדיין לא חלים על העובדים הפלסטינים. עכשיו, זה לא שאני בא לומר לכם שהעובדים הפלסטינים הם מסכנים, אני תבין אותי לא נכון, אני לא רוצה לגשת כזה לסוגיה הפוליטית, אני כרגע מביא בפניכם עובדות כפי שהן. בשנת 2007 קרה דבר נוסף בשנת 2007 קרה דבר נוסף שזה שהתיאום וגישור למעשה חטף על הראש בפעם הראשונה. בפעם השנייה שהוא חטף זה כבר, ומכיוון שהוא המשיך להתעלם, בפעם השנייה שבה הוא חוטף זה ב-2011, דוח מבקר המדינה אומר שבאזור תעשייה הזה מסתבר שחצי ממנו זה על קרקע שהיא קרקע מדינה בכלל, חלקה הגדול מכיוון שהוא דבר בפסי רכבת, אז כמובן שאוטומטית החוק הישראלי הופך את זה לקרקע מדינה, ו 25 דונם מכלל ה-50 דונם, 50% למעשה זה קרקע פלסטינית פרטית. ולמעשה זה דבר אחד שקורה. דבר שני שקורה זה, בואו נחזור לגבי 2007, אחת החברות כאן שחוכרת קרקע מהמינהל האזרחי מזכירה אותו לקבלן משנה שבונה שם דברים, והמינהל האזרחי מפסיק לה את ההיתר, והם באים ואומרים למינהל האזרחי, כאילו אנחנו תובעים את המינהל האזרחי בבית משפט, ואומרים אנחנו כאילו צריכים להרוויח, אין כזה דבר, אתם לא מבטאים לנו את זה. עכשיו, מי שתובע הוא בעצמו יושב ראש המינהל האזרחי הקודם, אז הוא בעצם תובע את הגוף שבעצם הוא מכיר אותם בפנים, והוא תובע אותם ואומר להם, שמונה, אני רוצה להמשיך להרוויח את הכסף. הם באים ואומרים לו, אבל לפי ההיתר שיש לך, כל עוד אתה לא בונה בהיתר, אז אתה לא יכול להזכיר את זה לאף גוף אחר, אתה חייב להשתמש בזה בעצמך. אז הוא בא ואומר, אני לא בונה בהיתר מכיוון שאתם לא מאשרים לי את כל ההיתרים שאני מגיש את הבקשה. אז בא המינהל האזרחי ואומר, אין היתרים מכיוון שאין תב"ע. מי אשם בזה שאין תב"ע? למעשה שוב צה"ל, זאת אומרת אנחנו בעצם מתכנסים כאן לסמטוחה. המפעלים בונים מאיפה שבא להם גם הקרקע הפלסטינית פרטית. את החומה שיש ממזרח שאנחנו ראינו אותה והשאר של הפועלים בעצם, היא נקבעה דה פקטו לפי הגבול שאליו עד אליו הם פלשו. הם פולשים לפי הגבול מכיוון שאין תב"ע. וככה אנחנו מגיעים לכל הסמטוחה הזאת. עכשיו, מי שהחליט לעשות סדר בדברים, זה כפי שאמרתי, בעקבות דוח מבקר המדינה, ב-2013 מוכרז שהולכים לעשות כאן תב"ע. בשביל לעשות תב"ע צריכים שתהיה איזשהו גוף אזרחי שיפרוס חסות. מי שמוחלט כפורס החסות באזור המצומצם בין חומת ההפרדה לבין הגדר, מבחינת האפשרות היחידה זה מועצה אזורית שומרון. אממה,
אנחנו מדברים בעצם על מובלעת של מועצה אזורית שומרון, והמפעלים, כפי שהסברתי לכם עד עכשיו, הם בכלל לא שילמו ארנונה, כי לא היה אף גוף שבכלל, לא נדבר על בא למדוד ובא לתת להם יותר בנייה, לא היה עד עכשיו בכלל איזשהו גוף שהיה יכול, שבעצם, שהם יכלו לשלם את הארנונה. עכשיו, הם כמובן התנגדו לזה, ולכן עד היום השטח הזה מוכרז מוניציפלית רשמית כשטח של מועצה אזורית שומרון. דה פקטו, מועצה אזורית שומרון, אין לכאן דריסת רגל אמיתית, היתרי הבנייה מאז 2011 לא קודמו, בתי המשפט ממשיכים לבקר את המינהל האזרחי על זה שאין היתרי בנייה, אין תב"ע מסודרת, ולמעשה מועצה אזורית שומרון אתה יכולה להרוויח הרבה מאוד כסף מאזור תעשייה כזה משגשג, אבל כפי שאמרתי, אז הם יצטרכו להיכנס בעצם לתוך הסמטוחה של איך הם גובים ארנונה על קרקע פרטית פלסטינית שלמעשה יושבים בה בלי היתר, גם לא היתר בנייה וגם לא היתר תפיסה שפעל בכלל 2005, אז גם מועצה אזורית שומרון כרגע לא נכנס לכאן ולא גובה אף שקל מאזור התעשייה הזה. אז זה סוף 2013 וזה הסיפור עד עכשיו. אזור התעשייה אדום, כפי שאמרתי, 13 מפעלים משגשגים את הפועלים, אתם בעצמכם ראיתם, וכפי שאמרתי, אנחנו נכנסים כאן איזושהי מסמטוחה ויש בה תנועה קלה לאורך הזמן בעקבות כל מיני עמותות שמאלניות שבאות לעזרת הפועלים, ובעצם בזכותם למעשה גם מצב השטח הולך ומתבהר. זהו, אני רוצה להודות לכולם שבאתם לכאן לסיור היום. על המפה מופיע צמוד לכאן קבר בנות יעקב. כן. קבר בנות יעקב, אנחנו ביקשנו אישור, הוא נמצא בדיוק מעבר גדר ההפרדה, אתה תראה שתי כיפות לבנות, למעשה אנחנו נמוכים, אולי תראה זאת רגע כשתעלו לגבעה עם האוטו, אם לא, אז מקווה שיש תוכל לראות. זה פשוט קבר שייח שנמצא על הדרך העתיקה פה. אנחנו מכירים גם כאן בכפר סבא, יש את קבר בנימין, יש פה כמה קברים כאלה לאורך הדרך. יש גם קבר ראובן, יש כמה קברים שאנחנו נתקלנו בהם כמה טובים וכל פעם אנחנו הסברנו עליהם. מה שחשוב להבין זה שהקבר הזה בסך הכל הוא מסגד, אנחנו ביקשנו אישור אליו ולא אישרו לנו, ולמעשה בסדר, כאילו זה נמצא בתוך 200 מטר בתוך אזור בנוי, אז היה לנו מובן למה לא אישרו לנו את הכניסה אליו. מי צייר את זה כאן? בשביל מה פיזו את המצאות? מה זה שרף? זה בישותך. תסביר לאיפה אנחנו יוצאים שרף? עכשיו, אנחנו, שר אפרים זה היישוב הזה, אתם רואים כל החרמות? זה מושב שר אפרים. אנחנו יוצאים לכביש 557. כן, אנחנו... למה אי אפשר לחזור? לפני שניתן לג'אבו להשלים עוד כמה פרטים, אנחנו עכשיו נמשיך על גדר ההפרדה, על הציר, ונגיע למעשה למעבר שער אפרים, שהוא הכניסה הדרומית לדוקרים. זה המעבר למעשה של הפועלים, של הסחורות של הכל היום, ומשם אתם בעצם תתחברו ישר לטייבה. אתה רוצה להוסיף עוד משהו? מי? איזה אותן שני כפרים? פילבוקס. יש כאן מאחורינו שני כפרים, כפר אחד נקרא פרעון, זה הכפר הזה פה, ויש כפר שצמוד ממש לטול כרם בפרטים הדרומיים של טול כרם, שנקרא עירתח. מי שמסתכל במפה מגלה שבכפר עירתח ישנו דבר שנקרא קבר בנות יעקב. מה זה קבר בנות יעקב? מה בנות יעקב? מה שייך פה קבר בנות יעקב, לכאורה מה ומו? התרגשות ששביל ישראל עובר. כן, העבר קודם, וכשהתחיל גדר הפרדה בכביש 6, אז זיזיזו, העביר אותו לאלוף של חוף. מה המעבר פה? זה היה דוגמה לעוד משהו שלא קשור. בקיצור של דבר, אתה שואל את עצמך מה הקשר של קבר בנות יעקב לפה. מסתבר שכל הקומפלקס הזה שישנו שם, כמו נבי ימין, מה שנקרא קבר בנימין, ונבי טרי בדרום היותר, וקבר שמעון, בקיצור של דבר יש כל מיני נקודות שהן נקודות דתיות במרכאות של המוסלמים על כל מיני דרכים, בין היתר על הדרך הזאת, שהיא לא הדרך שקרובה לים, אלא הדרך שקרובה להרים, וגם העסק הזה, ומסביב, מפעם לפעם, מסביב לכל מבנה כזה, היה מתפתח משהו. מה שקרה כאן, זה שזה התפתח משום מה, וזה עוד לא הצלחתי לזלוק לעומק, משום מה זה התפתח מאוד, וזה הפך להיות לקומפלקס שלם, שכולל בתוכו בורות מים, כולל בתוכו חדרים של אכסניה, כולל בתוכו ככה סיפורי סיפורים. וחלק ממנו, חלק גדול ממנו הוא על פני הקרקע, אתה רואה שם כמה דברים שהם מתחת לפני הקרקע שעוד לא הספקתי לבנות בתוכם, כן, אבל
אני אחכה קצת להמשך. אני מניח שהסיפור של בנות יעקב, או ההדבקה של בנות יעקב הנה, זה כנראה איזשהו שריד מוסלמי לשלב הצלבני. אנחנו מכירים הרבה מאוד סיפורים, בעיקר על בית יעקב, שנמצאים בגליל. זאת אומרת, גשר בנות יעקב, והבור של יוסף, ומערת שם בעבר, ששם הביאו את הטונת פרסים ליעקב אבינו, שוב קשור ליוסף, ועוד כל מיני סיפורים וסיפורי סיפורים כאלה. כאשר כל הדברים האלה הם איזשהו סביב לשלב, שהצלבנים, אין להם את ירושלים, הצלבנים יושבים כאן 200 שנה. ב-100 השנים הראשונות, בגדול, ירושלים בידיהם, חלק גדול מהארץ בידיהם, חלק גדול מהאתרים התנכיים, סוגריים להבדיל גם הברית החדשה, אבל בגדול האתרים התנכיים שמחפש מבקר בין ימיהם נמצאים בידיהם והכל טוב ויפה. אחרי שמגיע סלאח א-דין ומנפנף אותם, הם נשארים כאן עוד 100 שנה, בין 1187 ל-1291. אבל עד מה שיש להם בגדול זה חלק נכבד מהגליל ומישור החוף שהולך ומתכווץ, מתכווץ, מתכווץ, ולמעשה ממלכת ירושלים השנייה, בירתה היא לא ירושלים אלא עכו. ועכו היא עכו של השלב השני של הצלבנים. באותו שלב ממשיכים להגיע כל מיני צליינים, אבל הצלבנים שיושבים כאן לא יכולים לספק להם כל מיני דברים. זאת אומרת, האתרים עצמם, האמיתיים, לא נמצאים שם. הם נמצאים רק בצפון, ואז הם מוכרים להם את מה שהם מבקשים. הדוגמה הבולטת ביותר, דרך אגב, היא מגדל הזבובים. נמל עכו נגמר במה שנקרא מגדל הזבובים. מה זה מגדל הזבובים? זבובים יש בכל מקום, נכון, יש גם שם הרבה זבובים בחוץ. זה מגדל הזבובים, למה? כי שם היה מקדש בעל זבוב אלוהי עקרון, אבל עקרון זה פלישתית, עקרון נמצאת בכלל בדרום, מה אפילו אתה מחפש אותה בעכו? אבל איך אומרים עכו בצרפתית? זאת אומרת, אתה שומע את העקרון כבר בשם עכו, ומאוד פשוט למכור לבן אדם, או מאוד פשוט לבן אדם שבא ורוצה לראות משהו, לבוא ולהגיד, נו, טיפה ימינה, טיפה שמאלה, בסדר גמור. ואז על הבסיס הזה מתפתח סיפור שלם מסביב של בעיקר של בן יוסף, יוסף ויפה, בנות יעקב וכו' בצפון. אני מניח שהסיפור הזה קשור איכשהו לסיפור, אם כי לא, אין לי לזה הוכחה חד משמעית, אני מניח שמתי כזה. אין גם בור יוסף. בור יוסף יש בצומת המיעד. בצומת המיעד, כן. אחד הדברים המדהימים, דרך אגב, בבור יוסף בצומת המיעד, זה שזה נקרא בור יוסף בגלל הצלבנים. המוסלמים שומרים את המקום וקוראים לו ג'יב יוסוף, ובמסע הרבנים יוצא הרב קוק והרב זוננפלד וכל החברה האלה ממגדל לראש פינה, והם מקווים להגיע לראש פינה ולהתפלל שם ינחה, אבל השמש לא מחכה להם. ואז עומדים כל חברות הרבנים האלה ומתפללים מנחה ליד האתר שהמוסלמים שומרים על ההמצאה הצלבנית. קדיש לרבנן. ומה כל שהצדיקים שנמצאים שם? למה בנו פה את הפיל? איפה הפילבוקס? חברים, רגע, אלא, בסדר. פילבוקס לא מצאה אותו כי כנראה דבלתי עם נחל אקסד. בנחל אקסד יש בדוד פילבוקס. עכשיו, גם פה... אין יש קצר, אז לא מצאה, אז נראה אותו מכביש 6 מלמעלה. מה שכן, אני רוצה לספר רק עוד דבר אחד. נחל תאנים... רגע. איפה נשמע? נחל תאנים, מנחל שכם עם שני היורים, שני היובלים הגדולים של נחל אקסנדר. למעשה, נחל תאנים אנחנו גם מכירים למעלה בזאת עשי הברון שאותו הזכרנו קודם, מערת הדלק, מערת נחל תאנים, זה אותו נחל תאנים. מחסום נחל תאנים, אותו נחל תאנים. אני רק רוצה להזכיר, שכחתי לדבר על הקטע הביטחוני כאן של השנים האחרונות. למעשה בשנת 2000 הערבים פורצים לתוך אזור התעשייה, מציתים חלקים ממנו ובוזזים חלק אחר שלו. זה שם מתחילת המאורעות. בחומת מגן כוחות צה"ל נכנסים לטורקם ודי בקלות מטפלים פה. אין כאן איזשהו סיפור אירועי מטורף במחנות הפליטים או בעיר עצמה. וכמובן אנחנו גם נגענו בזה שלפני כן, גם ב-67 חטיבה 5 די מאוד בקלות כובשת את טורקם, הם כמעט באף יריעה. אז למעשה טורקם שומרת על עצמה כמקום יחסית שקט עד שנת 2000. משנת 2000 דברים משתנים, ולאחר מכן יש עוד שלושה ישראלים שנרצחו. אחד זה נהג משאית
גר כאן באחד המושבים שנרצח כפות במהלך אחד הלילות פה באחד המפעלים. וסיפור שני זה שהקב"ט של בשנת 2002 ביחד עם מנהל עבודה נרצחו גם הם כאן באזור התעשייה. אז מאז ועד היום, כפי שאמרתי, משנת 2000 קצת שינוי ביטחוני כאן בתפיסה, אבל מלבד זה אין כאן סיפורים מטורפים. תוקם היא יחסית שקטה מאוד ביחס לתיירי יהודה ושומרון. נשבו ליד החלון. שלוש תוספות קצרות. אם תסתכלו על הגשר, אז לכיוון שלנו העמוד הוא עגול. אם הייתם הולכים מזרחה, אז העמוד הוא משונן. תופעה דומה קיימת בגשר ג'ינדס, זה פשוט בא לפלג את הזרימה, את השיטפונות, ולחזק את הביסוס של הגשר. גשר ג'ינדס, בשיטפון הגדול שהיה לפני 24 שנה, בלוד, לפני 24 שנה, והוא גשר ממלוקי, שרד, והגשר של מעץ, של כביש עוקף 40 החדש, לא שרד. אז זה דבר אחד. דבר שני, הפילבוקס זה לא המצאה, אבל זה תופעה לאורך הרכבת הבריטית בזמן המאורעות. מבחינת הפיגוע של הערבים, הנקודה שהכי קל לפגע בה וגורמת נזק הכי גדול זה הגשר. כי אם אתה מפגע במסילה, אתה מפגע בה, מתקנים אותה אחרי חצי יום או פחות. בגשר הנזק הוא טווח, ולכן הבריטים שמו על כל אחד מהקשרים, שמו פילבוקס, רואים פילבוקס יפה על נחל אלכסנדר. זה דבר שני. דבר שלישי, מה הזיקה של הרכבת פה? הרי אמרנו שיש לנו רכבת עוקפת שלנו מ-49 שאפילו גברת הררת נסעה עליה, ואני 20 שנה אחרי נסעתי עליה. אז הרכבת הייתה 2 קילומטר מעקף, המעקף הסתיים 300 מטר מכאן צפונה, ואחרי המעקף, גם צפונה וגם דרום, אז הוא מתלבש על התוואי הבריטי. לכן הקטע הזה הוא קטע שהתלבש על התוואי הבריטי, והמעקף הוא מ-300 מטר צפונה ובורח לכיוון מערב. אז הכיוון עשה נסע פה. כן. תודה רבה לאהוד אורן, לזוהר לביא, לז'אבו, לרן תירוש, וכמובן לכם שאתם לקחתם חצי יום עבודה, ירון בצל הלוגיסטיקה, ובאמת תודה רבה לכל הקציני המטה של חטיבת מנשה, לגדוד 74 שיפתח אותנו. ולאלה שיפתחו.